בעיה להקיף אדם במבט. אתה טיפש אם אתה לא עושה את זה. בן אדם לא כל כך גדול, אפשר להשתלט עליו אם את רוצה. זה יהיה טיפשות אם את לא תעשי את זה. משהו מזה משפיע עליך. אני אשאר לך את זה בקרוב, תראה. אתה יודע שהאדם אפשר ללקק מכף רגל ועד ראש למשש. עד שאדם אפשר ללקק, אפשר למשש, מכף רגל ועד ראש. אפשר לחוש את הציפורניים שלו, אפשר לצבוט אותו ולראות איך האור שלו מרגיש שהוא נצבט. בסוף תהיה טיפש, פחדן. אדם לא כל כך גדול, אפשר להשתלט עליו אם את רוצה. זה יהיה טיפשות אם את לא תעשה את זה. אדם לא כל כך גדול, אפשר להשתלט עליו אם את רוצה. גורילה כל כך גדול, אפשר להשתלט. אדם לא כל כך גדול, אפשר להשתלט עליו אם את רוצה. אפשר למשש את הבן אדם. זה לא בעיה להגיד אדם במבטן. אפשר לחוש אותו למשש. את לא רואה לפינוק הזה, את לא רואה אפילו לכיבוש. אני לא כל כך גדול, אפשר להשתלט. לא בעיה להקיף אדם במבט. אתה טיפש אם אתה לא עושה את זה. למה אני לא רואה? אני אמורה לפתוח את זה?